ברוכים הבאים, אחים, שכנים וידידים יקרים. אנו מתכנסים כאן הערב ביחד להתוועדות מרוממת זו של ג' בתמוז, יום ההילולה ה-32 של נשיא דורנו, רועה ישראל, הרבי מלובביץ'. אפשר, זה ייתן לי קצת לנשום. אני אבירם אלישע, ברשות מכובדיי, אני אנחה את הערב הקדוש הזה. הערב הזה, כאן בעולם המפואר של מלון ליאונרדו אשדוד, הוא ההזדמנות של כולנו להתאחד יחד כדי ללמוד מתורתו, להתחבר לעשייתו ולהתחזק במסרים שלו, במטרה להמשיך את דרכו בעולם. ערב שכולו ביטחון, השראה, אור, אמונה ושמחה חסידית פנימית. אותם הערכים הנצחיים שהרבי נטע בנו, שמטרתם לחזק את הקשר של כל יהודי עם שורשיו, והם מלווים אותנו בכל צעד בחיינו. הערך של אהבת ישראל בלתי מותנית, אהבת חינם לכל יהודי באשר הוא, ללא שיפוטיות ובמאור פנים. הנשמה היהודית היא חלק אלוקה ממעל ממש, והידיעה הברורה שלכל יהודי יש תפקיד בלעדי בעולם. התודעה של ופרצת, החובה של כל יהודי לפרוץ גבולות, להושיט יד ולעזור לכל נזקק בגשמיות וברוחניות, והכוח להחדיר קדושה ואור לחיי היום-יום שלנו מתוך שמחה וציפייה לגאולה שלמה. יום ההילולה של הרבי הוא יום של התעלות עצומה והתחדשות לכולנו. זהו היום שבו כל עמלו של הרבי, כל התורה, המצוות והאהבה האינסופית שהוא השקיע בעולם במשך ימי חייו מאירים ומתגלים בעוצמה הגבוהה ביותר. כשמביטים על הקהל הקדוש הזה כאן בעולם המלא והגדוש, מבינים את הנצחיות ואת הסוד הגדול של דורנו. הרבי לא רצה לבנות רק בניינים ומבנים של אבן. הרבי בנה מפעל חי ונושם של לבבות מחוברים. פועלו ממשיך להדהד ולגדול ולפרוץ בכל פינה בעולם באמצעות שלוחיו הרבים, הפועלים ללא הפסקה כדי לחזק קהילות, להעניק עזרה לנזקקים ולהפיץ את אור היהדות. ובערב מרומם זה אני רוצה לפתוח ברגעים שיפתחו לנו את הלבבות ויעוררו את הניצוץ כדי לפתוח את שערי שמיים. נתחיל עם דור העתיד שלנו. אני מתכבד להזמין לבמה את מקהלת ילדי הקהילה שלנו, ושיפתחו את הערב בשירה עם ההמנון של אור מנחם. קבלו בבקשה אותם במחיאות כפיים. אין לנו זמן להיפגע, כך איבדת. תהיו עתידים לתורה חסידות לפני התפילה, כך אדם פנימי נבנה. חסיד שמח אך לא מרוצה, תמיד שואף לעוד מעשה בדרך הגאולה. ולא מלאכם, כולנו נהיה בעבודת השם נגדל ונתקדם, בקבלתו
בסוף טוב יהיה טוב מיישמים ויהודים לתורה חסידות לפני התפילה כך אדם פנימי נבנה חסיד שמח אך לא מרוצה, תמיד שואף לעוד מעשה. בדרך הגאולה כיום מנחם אותנו להירתם לעבודת השם נגדל ונתקדם בקבלת פשוט לפעול מוח שליט על הלב זה הכל בדרכי הרביצה זה שלם ומאוחד בחרנו באמת כלל זוכים לפנימיות וישורים בסוף טוב יהיה טוב ויפלים בסוף טוב יהיה טוב ויפלים וואו, וואו ווואו. תודה רבה למקהלת הילדים המופלאה שלנו. אלופים, יישר כוח גדול לכם. ויישר כוח לגברת רון מגדי, שפועלת במסירות כדי שנוכל ליהנות מהמקהלה הנפלאה הזו. ידידים יקרים, מקהלת אור מנחם הוקמה במסגרת תוכנית למדני, תוכנית הדגל הייחודית שפועלת אחר הצהריים ומעניקה לילדי הקהילה לימוד גמרא, משנה והעשרה תורנית חווייתית ברמה גבוהה ביותר. אם אתם רוצים שגם הילדים שלכם יהיו חלק מהאור הזה, אתם מוזמנים כבר הערב לגשת לדוכן המידע ולרשום אותם אצל אושרית ג'רסי. אני מתכבד כעת להזמין לבמה את הרב ברק חדד לקריאת פרקו של הרבי לזכר חיילינו הגיבורים שלנו ולשאת דברי ברכה ותפילה על עם ישראל. בכבוד הרב ברק חדד. ערב טוב, קהל יקר וקדוש, ברשות הרב עמאר, ברשות הרבנית, ברשות כל המכובדים, מתכבדים אנחנו להתחיל ערב קדוש, ערב של התקשרות, ערב של התחברות, ערב של קדושה וטהרה, להכיר את משה רבנו של הדור, כבוד הרבי מליובביץ'. להכיר את הרבי זה לא משפט של מה בכך, זה לא אמירה, זה מציאות שונה של חיים, זה מציאות שונה של חיבור. ולפתיחה, לפני שנאמר כמה דברים, נקרא פרק תהילים. על כן כל הציבור הקדוש יעמוד, נקרא ביחד פרק תהילים של הרבי לפתיחת ערב קדוש, שהפרק הזה יהיה בעזרת השם להצלחת כל חיילינו הקדושים, להצלחת עם ישראל, שזכות הרבי וזכות דוד המלך יגנו בעד כל ישראל, אמן כן יהי רצון. שיר המעלות הבוטחים באדוני בהר ציון, לא ימות לעולם ישב ירושלים. הרים סביב לה ואדוני סביב לעמו מעתה ועד עולם, כי לא ינוח שבט הרשע על גורל הצדיקים, למען לא ישלחו הצדיקים בעוולתה ידיהם. היטיבה אדוני לא טובים ולשרים בליבותם, והאמיתיים עקלקלותם יוליכם אדוני את פועלי אבן שלום על ישראל. רבותיי יקרים, ביום גדול וקדוש כזה אנחנו לא יכולים לבוא שאננים, לא יכולים לבוא קרי רוח, אנחנו צריכים להיות חמימים, צריכים להתחמם באורה של תורה, באורה של קדושה, באורו של הרבי, להבין במה זכינו שיש לנו רבי. מה זה רבי? איפה הקדוש ברוך הוא נמצא רבותיי? איפה הקדוש ברוך הוא לא נמצא? יש מקום אחד בעולם שלא רואים את הקדוש ברוך הוא? יש מישהו אחד בעולם שלא רואה את הקדוש ברוך הוא?
רק אדם שלא פוקח את העיניים. תפקידו של הרבי להאיר לנו את הדרך. תפקידו של הרבי ללמד אותנו שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, כמו שהוא כתב על הפסוק, מהשם מצעדי גבר קוננו. בכל מקום שיהודי דורך הוא צריך להקים את השכינה, וזה תפקידו של הרבי. שבביאתו אל הנשיאות אמר מאמר, באתי לגני, באתי לעולם, לקחתי את המושכות להוריד את השכינה לעולם הזה, להראות שכל יהודי קשור לקדוש ברוך הוא, להראות שאין יהודי רחוק. הרבי כותב שהתפשטות הגוף, המעשים של הגוף, יוצאים מכוח הנשמה. לכן לעולם ועד לא יכול להיות יהודי מצומצם, לא יכול להיות יהודי עצוב, לא יכול להיות שקשה לו. כי למה? כי כל המעשים של יהודי באים מכוח ותוקף הנשמה. על כן הרבי תמיד היה דואג לכל החסידים וכל התלמידים, כל מי שמכיר אותו וכל מי שלא מכיר אותו. היום אנחנו זוכים כאן להכיר אותו עוד, להתחבר למקום קדוש, להתחבר למקום שמפיץ תורת הרבי, שלומדים כל שבוע תורת הרבי, בליל שישי, במהלך השבוע, לומדים מאמרים, מקיימים את כל המצוות שהרבי הורה לנו לצוות, לקיים. וכל זה בשביל דבר אחד, להקים שכינתה מעפרה, להראות את הקדוש ברוך הוא בעולמו. תראו דבר פלא, מה הסוד של הרבי? מה הסוד? מה הסוד של החיבור לתורה הקדושה? לעולם ועד הילולת הרבי יוצאת סמוך לפרשת קורח, וגם סמוך ונראה לפרשת חוקת. פרשת קורח, תורת השכל. מי שפועל בשכל בעולם הזה, מי שחושב שהוא חכם, תמיד יגיע למחלוקת. מי שחושב שהוא חכם, תבלע אותו האדמה בסוף. מי שחושב שהוא צודק, לא יצליח לעולם. זה יסוד של קורח. על מי קורח חלק? על משה רבנו. גם על הרבי היו חולקים, גם על הרבי דיברו, אבל הרבי זה בחינת משה רבנו. התפשטותה דמשה בכל דור ודור. הרבי הוא משה של הדור, הוא האור של הדור, הוא השפע של הדור, הוא ההשפעה של הדור. אין יהודי אחד שלא מקבל השפעה מהרבי. מכיר, יודע, לא יודע, אין יהודי אחד כזה. כמו שפעם ניגש מישהו בקבלת קהל הרבי, כתב מכתב, אמר לו, הרב לא ענה לי. אמר לו הרבי, אני לא צריך לענות לך. בעצם זה שכתבת לי את המכתב, כבר הקדוש ברוך הוא שמע וענה. הרבי זה צינור, צינור של ישראל, לא צינור גשמי, צינור רוחני. כדי להבין את זה, מיד לאחר פרשת המחלוקת, פרשת קורח, פרשה של שכל, למה אתה משה רבנו הנשיא ולא אנחנו, מגיעה פרשת חוקת. ופרשת חוקת היא פרשה מאוד מאוד מיוחדת ומוזרה. הפרשה מתחילה בציווי האלוקי, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם למשה. מה חוקת התורה? אומרת התורה, דבר אל בני ישראל וקחו לך פרה אדומה תמימה אשר אין בה מום, אשר לא עליה עול. באמת? זו חוקת התורה שלנו? חוקה זה, רש"י כותב, חוקה חקקתי ואין לך רשות לערער אחריה. חוקה זה כובד, כביכול כל התורה שלנו מה היא? פרה אדומה. כל התורה שלנו היא פרה אדומה. מה אנחנו לומדים? באותי תשמעו יסוד עצום. בשם כבוד קדושת הרבי, שאומרים דבר בשם אמרו, שפתיו דואבות בקבר. שפתיו מדברות, הוא מדבר איתנו. כותב הרבי בליקוטי שיחות, שלמה המלך חקר, פשפש, בדק ואמר, אחכמה והיא רחוקה ממני. לא מצא טעם פרה אדומה. שלמה המלך החכם באדם לא מצא טעם פרה אדומה. מי כן מצא טעם פרה אדומה? משה רבנו. אז אם משה רבנו מצא את הטעם פרה אדומה, למה לא סיפרת לנו? למה לא תשתף אותנו? כותב הרבי שלכל מצווה בעולם יש כלל.
היא נקראת חוקה. חוקה זה אומר יהודי צריך לקיים את המצווה הזאת. יהודי לא יכול לשאול שאלות על מצווה, כפי שאומרת הגמרא, לא כמחשבותיי ומחשבותיכם, לא תבינו אותי, אני השם. צריך לקיים את המצווה, רק בירידה לעולם הגשמי הזה, כל מצווה ומצווה קיבלה גם טעם שכלי. לכל מצווה יש איזה נקודת שכל שמעופפת אותה, שגורמת לפעמים לא עלינו רפיון לאותה מצווה. כי בגלל שאני מבין שהמצווה היא כך וכך, אולי אני ארשה לעצמי די פעם קצת לוותר, או קצת להתעייף. על כן כותב הרבי, שהיה הקדוש ברוך הוא צריך לתת לעם ישראל מצווה שאין בה שום טעם ודעת. חוקה חקקתי שאין בה שום שכל, שהיא פרה אדומה. למה? כדי שלפחות תהיה מצווה אחת בישראל שמקיימים אותה באמונה שלמה, באמונה תמימה, בלי להבין כלום ולקבל כלום. שזה שורש קיום המצוות, לקיים בלי לשאול שאלות. הרבי אמר, יש איזשהו מצווה לעשות, יש לחלק מצות בפסח, תחלק, מה אתה שואל? הרבי אמר להניח תפילין ליהודי, לשאול יהודי על תפילין, תניח, מה אתה שואל? הרבי לא דיבר ליהודי דתי, אצל הרבי אין דתי, אצל הרבי יש יהודי, יש בורא עולם, יש שכינה שהוא צריך להוריד לעולם, שזה אור של בורא עולם. גם ליהודים, אצל החסידים בכיס כל הזמן יש 7 מצוות בני נוח. גם אתה רואה גוי, תגיד לגוי, גוי, יש לך 7 מצוות, לקיים 7 מצוות בני נוח. הקדוש ברוך הוא אבא של כולם, לא אבא של מישהו אחד פה, אבא של כולם. על כן היה הקדוש ברוך הוא נדרש לתת מצוות חוקה, כדי שנזכה לקיים עם ישראל לפחות מצווה אחת שאין בה שום טעם ודעת. אז אם כן, למה משה רבנו זכה לקבל? למה משה רבנו זכה להכיר את המצווה הזאת? אומר הרבי, כי משה רבנו היה בתכלית הביטול המוחלט לקדוש ברוך הוא. שהביטול המוחלט לקדוש ברוך הוא, אין הבדל בין משה לקדוש ברוך הוא. על כן הקדוש ברוך הוא יכל לגלות לו טעם מסירות נפש של פרה אדומה, כי כל מצוות ומעשה משה רבנו מתקיימות במסירות נפש אמיתית בלי שום שאלה. ואם זה משה רבנו, ומשה רבנו זה הרבי, אז תבינו מי זה הרבי. הרבי זה כוח של מסירות נפש בלי לשאול שאלה. הרבי זה כוח שיהודי אין בו צמצום. הרבי זה כוח עצום שלא נגמר, שמאיפה מתחיל? מביטול מוחלט. ביטול מוחלט במציאות, לא שואלים שאלות. אם הרבי אמר עושים, אם הקדוש ברוך הוא ציווה מקיימים. אין קשה ליהודי, אין אי אפשר. כמה זה שונה לחיות חיים עם רבי ובלי רבי. עם רבי אתה מדמיין הרבה, אתה עצוב הרבה, אתה עייף הרבה. זה בלי רבי. עם רבי יש לך כוח אינסופי, יש לך עוצמה שלא נגמרת, יש לך הבנה שאתה והקדוש ברוך הוא קרובים כל כך, וכל מה שתרצה הקדוש ברוך הוא ישפיע עליך על ידי נשיא הדור, רבי, שעומד בביטול מוחלט, בבחינת חוקה חקקתי, גזירה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. שנזכה להידבק בדברי הרבי תמיד, בקדושה ובטהרה, באהבת השם אמיתית, להבין מה זה אהבת ישראל, להבין מה זה מסירות נפש למצווה, להבין משהו, אין צמצומים. הקדוש ברוך הוא לא מצומצם, הוא כל יכול. יהי רצון שנזכה כולנו לשפע גדול, על ידי דבקות גדולה, נתקשר לרבי בדיבורים, במעשים, בשיחות, במצוות, בהנחת תפילין, בזיכוי הרבים. יהי רצון שנזכה לעלות ולהתעלות תמיד, ונזכה לגאולה השלמה הקרובה לבוא, אמן כן יהי רצון. In 1959, I was drafted in the American Army. And actually, like all other major events, I went to see the Rebbe. Rebbe and I said, I've been drafted. I'm going to report the 17th of November to the U.S. military army. I got my bracha and I left and I went into basic training. After basic training, I get orders. The place I'm being sent to was Korea. But when you go overseas, you get to go on leave, spend some time with your parents. Walk into the house, mother says to me, Shalom, we just got a call from 770. The Rebbe wants to see you.
said, what? What do you mean the Rebbe wants to see me? What did I do? I walked into the office, the Rebbe's sitting there, big smile. Picks up the phone, it says, the secretary, I got something there for Shalom, please bring it in. So the secretary comes walking in, and he's got a little bag, a little bag of tefillin. And I'm confused. Wait, Reb, I bought tefillin at 13, when my bar mitzvah. He says, I know what you got, but I'm sending you with this tefillin. It's going to be hard. I want your promise that you're going to put it on and say the Shema. Was vergleich geworden von einem Mann in Israel, ist davon verstandig, als früher, weil gut mit Beinen gewesen in Tchunas Alefe, weil sie darf zugehen zu jedem und was jeder hat vermocht, und weil sie kommt zu jedem der Gerecht, bis in sein Meier, ich bin schon mal. So I'm in this barracks. It's the first day. Sergeant comes walking in, and he walks up to me, and he quietly says to me, I know you're a Jew, and you know you're a Jew, he says to me. And he says, just be very careful. I try to be as conspicuous as I could, but how can you hide? You know, these boxes aren't exactly unnoticeable. It got real bad. And I thought the sergeant was going to completely go off his rocker every time he saw me with the tefillin on. And I started to realize what the Rebbe was saying, that it's going to be hard for me. I stopped putting the tefillin on. Shortly after that, I get a letter from my mother. My dear son Shlomo, I just received word from 770 that the Rebbe said you're not keeping your promise. Wow. Avirove una zivui von Anosi Israel is das auf der Finisota Tzadikim Denim Rebero. As punta zeva Kodesh Borcha in the body truly in Breyeser. As is Anosi Israel git jeden dem Chile, was lefi Keche, was nevesa mit das Konen durchgehen. I don't know where to go. I gotta get a transfer. I go over to the ordering room. It's the only way you get a transfer, he says. People said that the ordering room was, you gotta go someplace where nobody else wants to go, and you gotta be in an outfit that nobody else wants to be. So I said, where's that? He says, Camp Ession. It was here. I mean, we went behind enemy lines, faced a lot of danger. But I was able to put the Rebbe's tefillin on, which to me compensated for all the danger and all the thing that I was facing. Lishas Hayidin Machlit Zeton Azach Hafal Pivas Nefisho, das Nere, wie das ist Lepikeche, wie Cholte, öffnetem der Eberster Zineris Chadosh, Kedea soll können durchführen Achlatos Hativo und durchführen ihr Beschlemusa, wie es gewünscht und wie es Machlit ist. I was in the second outfit there for about 7 months. I'm ready to leave Korea, and all of a sudden a siren goes off. We got orders, we're going to the 38th parallel. Heavy artillery shooting from North Korea. It's in the winter months. It's raining, hailing. We're in this foxhole. We didn't have enough bullets. We were taken completely by surprise. One of the guys in my barracks yells out, there, we need guard. Vimos בראש, זהו טוב,
ורוא כל עמול כשם הווי נקרא לך ויורו ממך während das in die Morde schaust du so beim Reflex und not geht a gut was wird sich treffen als sonst und spielen zu Büros mit der gucken ob du da viel gesagt was soll es da scheiße sagen goja wird sich machen mit dem beim Masbi was darf sein oder je Mund manche seiner das versteht in Tele meint mit das in Jonen mit Marto Masort Wochen. He says, you know those funny boxes that you do in the morning? You got to pray for everybody. It's raining, it's mud, it's dirt. So he gets crazy. Pray for us or I'm going to shoot you. And with the mud, the water, the dirt, I put the tefillin on the arm. The bombs are coming, and I look up at the Shemayim. And I say the Shema. Schaß agi tut und schwingen und die Qualis hat der tut agi nicht okay mit sich. Wird das in der Waschen Tapse wird Kibur, da wird eine Kugel mit Nebischen, das bedurch mir in die Sorge, aber ich habe mir selbst auf agi nach Zellen der Kib. Und demnach können keiner nicht hören, und das wird der Trieb, und die Pflege kam Millionen Blutige zu ihm. I don't know what's going on, but all of a sudden everything stops. And I'm saying to myself, I can't believe this, man. Like, you know, the artillery stops and we ended up going back to the barracks. The Rebbe saw that I needed this to face whatever I was going to go through. And I was glad enough and happy enough to be able to fulfill my promise. כל חייו הרבי פעל במטרה אחת ברורה, להכין את העולם כולו לגאולה שלמה, להפוך את העולם למקום מואר וטוב יותר, ולדאוג שאף יהודי לא יישאר מאחור. והערב ברשותכם, אני רוצה לשתף אתכם בסיפור על יהודי אחד כזה, והיהודי הזה הוא אני. שקשור בקשר בל ינותק לאירוע הקדוש הזה שבו אנחנו נמצאים. הקשר הראשון שלי עם הרבי ועם חסידות חב"ד לא התחיל בין כותלי בית המדרש. הוא התחיל כשהייתי חייל בצבא ההגנה לישראל, אי שם בשטח. כמו אלפי חיילים, לאורך השנים פגשתי בחסידי חב"ד שהגיעו לשמח אותנו בחג החנוכה. עם סופגניות חמות, חיוך ענק, והעניקו לנו מארז קטן של דמי חנוכה מהרבי. במארז שקיבלתי חולקו 2 מטבעות נוצצים ומבריקים של 10 אגורות שיצאו ישירות מבנק ישראל. במארז שקיבלתי חולקו 2 מטבעות נוצצים, זה היה הוראת הרב שהמטבעות יהיו חדשים ולכן הם יצאו ישירות מבנק ישראל והגיעו לכל חייל וחייל. ועליהם גם היה מוטבע מנורת 7 הקנים, סמל האור הנצחי של העם היהודי. רק מאוחר יותר הבנתי את העומק שמאחורי 2 המטבעות הללו. הרבי הורה לתת 2, אחת כדמי חנוכה אישיים לחייל, והשנייה כדי שהחייל יוכל לתת אותם לצדקה. הרבי ברגישות וגאונות אינסופית שלו רצה שגם חייל בשטח שכלל לא מכיר אותו יהפוך באותו הרגע למשפיע, לשותף פעיל בהבאת האור והקדושה לעולם. המטבעות הנוצצים הללו הדליקו אצלי ניצוץ קטן בנשמה, אבל הוא נשאר בגדר זיכרון רחוק. האמת היא שלאורך השנים כל מה שידעתי על חב"ד ועל הרבי הסתכם באותם 10 אגורות מהצבא. לא ידעתי כלום על עולם החסידות,
לא הכרתי את המושגים ולא היה לי שום קשר לעולם הזה. כדי להבין איך הכל השתנה, צריך לחזור קצת אחורה. הרב והרבנית עמר פועלים כאן באשדוד במסירות נפש יומיומית, כבר משנת 2004. הם התחילו בקטן, והקדוש ברוך הוא לפני כ10 שנים, ברוך השם, ולפני כ10 שנים נבנה הבית הגדול והמפואר שכולנו מכירים, מרכז אור מנחם כאן באשדוד, הכולל מרכז קהילתי רב תחומי. אבל בתוך הלב של הרב והרבנית בער חלום נוסף, חזון ענק, להקים מרכז מבקרים שיספר את סיפורו של העם היהודי לכל הציבור הרחב באופן החווייתי ביותר. החלום הזה קרם עור וגידים, ולפני כ5 שנים נפתח בתוך מרכז אור מנחם פרויקט הדגל, מרכז המבקרים האינטראקטיבי, מרכז מאורות. ולמי שלא מכיר את המרכז המבקרים שלנו, הנה הצצה קטנה של המרכז שלנו. יש מיליוני סיפורים בעולם, מכל המינים, מכל הסוגים, אבל יש סיפור אחד בין אלפי שנים שלא מפסיק לרגש, הסיפור שלנו. יוצאים לדרך. בואו להיסחף אל תוך הסיפור החזק בהיסטוריה. הצטרפו למסע בו תהיו חלק מסיפור עתיק יומין שסופר רבות, אך מעולם לא סופר כך. יחד נצא למסע מרגש בתחנות חייו של עם. נפגוש דמויות מוכרות ונשמע סיפורים מלאי קסם שהופכים לחוויה גדולה, מרהיבה ועוצמתית של כל החושים. הסיפור הזה הוא סיפור שאין לו סוף. בוא נחווה את העבר. אברהם היה היהודי הראשון. נתרגש בהווה ונצעד יחד אל העתיד. בואו נתרגש איתה. מרכז מאורות. בהרמת יד כשאתם מוחאים כפיים, מי היה ביקר במרכז? אם אני אגיד ש7% מהקהל, אז יש לנו עוד הרבה עבודה. אז חברים, אתם מוזמנים לבקר במרכז המבקרים שלנו. אני זוכר את היום הפתיחה החגיגי שהיה לפני 5 שנים, כאילו זה היה אתמול. המרכז נפתח בכל תרועה, מכובדים רבים וקהל רחב נערו למקום. גם אני הגעתי לטקס, ושם לראשונה פגשתי את הרב מנחם עמר. הרב בכבודו ובעצמו קיבל אותי במאור פנים כמובן, ולקח אותי לסיור במרכז החדש. עברנו בין 6 התחנות המדהימות, מבריאת העולם, אוהל אברהם, מעמד הר סיני, ואז הגענו לשולחן השבת. חברים, אני עומד שם, מביט בשולחן השבת הווירטואלי, ולפתע נשמע מזמור שלום עליכם. פתאום ברגע אחד הרגשתי שיוציפו אותי בעוצמה שאי אפשר לתאר במילים. לא ידעתי מה קרה לי, לא ידעתי למה, ולא יכול להסביר בכלל על כל הרגשות שעברו לי בראש. אבל משהו עמוק בפנים נדלק ונפתח. הרגשתי הצפה רגשית חזקה, מין רטט פנימי של חיבור, של בית, של נשמה. באותו הרגע הרגשתי שמשהו במקום הזה קורה לי. הימים חלפו ועברה לה שנה, ואז משום מקום נקראתי אל הדגל לקרוא ולהצטרף לצוות השיווק של המרכז. הגעתי כמקצוען שיווק,
נטו כדי לעבוד ולמלא את התפקיד, בלי להכיר את עולם החסידות פנימה. אבל המקום הזה, מרכז מאורות, יש לו כוח מגנטי של ממש. יום אחרי יום, חודש אחרי חודש, כשאני רואה את ההתרגשות של משתתפי הקבוצות המגיעות למרכז מדי יום, כשאני חי את התחנות, האור החל לחייכל גם אליי. פניתי לרב והתחלתי להגיע בכל יום ראשון בערב לקבוע עיתים לתורה ולהשתתף בשיעורי התניא המרתקים שהרב מעביר במרכז אור מנחם. שם, דרך ספר התניא, החיים שלי קיבלו תפנית של 180 מעלות. השינוי הזה מורגש אצלי בכל רגע. הבוקר שלי נפתח עם תודעה של שליחות. ההסתכלות שלי על אנשים סביבי השתנתה. הבית והמשפחה שלי קיבלו רובד עמוק, וכל אתגר או דאגה בחיי כבר לא מנהלים אותי, כי התורת החסידות של הרבי נתנה לי את המשקפיים לראות את ההשגחה הפרטית המדויקת של בורא עולם בכל צעד ושעל. הבנתי את מה שהרבי לימד, שבתורה כולם איברים של גוף אחד, ואין אף יהודי מיותר בעולם. זכרו, אין אף יהודי מיותר בעולם. כיום, הזכות האדירה של חיי היא להמשיך בתפקידי במרכז מאורות. השליחות שאני רואה מול עיניי בכל בוקר מחדש היא לפתוח את השערים לכמה שיותר יהודים, מקטן ועד גדול ומכל מקום בעולם, ולהפוך את הטכנולוגיה, האפקטים והתחנות האינטראקטיביות לצינור שמדבר ישירות אל הנשמה. כשאני רואה את קבוצות המבקרים עוברות בין התחנות ועוצרות ליד שולחן השבת, הלב שלי מתרחב. אני יודע שבדיוק באותו הרגע אני מחזיר את החוב למטבע הנוצץ ההוא שקיבלתי כחייל, ושאני מדליק את האור בנשמה של עוד יהודי ומחבר אותו לשורשיו. אני מודה לרב ולרבנית על הזכות הזאת כל יום בחיי. מגיע להם. המהפכה האדירה הזאת כאן באשדוד לא קורית מעצמה. היא פרי עמלם של השלוחים המופלאים שלנו שמנהיגים את מרכז אור מנחם השוקק חיים בבית הכנסת, בשיעורים השבועיים, בגמרא, בהלכה ובחסידות ובפעילות החסד לנזקקים. לצד מפעל הגברים פועל מערך שלם של שיעורים, מפגשי העצמה ופעילות חסד ליולדות, שמובילה בלב חם ובמאור פנים השותפה לדרך ורעייתו של הרב, הרבנית חנה עמר שתחיה. מגיע, את זה אני רוצה לשמוע יותר חזק. ומי שעומד בראש המערכת הזאת, מי שהפך את החזון והחלום שלו למציאות חיה, שנוגעת באלפי יהודים מדי שנה, השליח הרב מנחם מנדל עמר, המקדיש את חייו להפצת האור, הוא האיש שהקים ב10 אצבעות יחד עם רעייתו הרבנית חנה אימפריה של תורה וחסד באשדוד. ואת אחד ממרכזי המבקרים היהודיים המפוארים והמתקדמים ביותר בעולם כולו. הוא מורה הדרך שלי ושל הקהילה כולה. ברוח חגיגית, מרוממת, מתוך כבוד, ביטחון, השראה ואמונה, אני מתכבד להזמין לבמה לשאת את דברי ההתעוררות של ערב קדוש זה, את הרב מנחם מנדל עמר שליטה. כבוד הרב, בבקשה. תודה לרבי על הכוחות, על השליחות, על האור והמאור של כולנו, ברשות הרבנים היקרים,
האורחים, החברים, חברי הקהילה, התושבים, איזה קהל נפלא, קהל עצום, עמוס ברוך השם בנשמות טהורות ומאירות. זה הרגע לפתוח באחד הניגונים היפים והמרוממים שהרבי לימד אותנו בשנת 1972. באור הבוקר, אחרי ההקפות של שמחת תורה, ענעים זנירות. הצטרפו אליי. ענעים זנירות ושירים עכשיו יום ההילולה, כולנו דואגים להדליק את הנר, הנר של הרבי, הנר שבתוכנו. נתחבר ישר לדור הראשון אחרי הניגון של דור השביעי, הניגון של הארבע בבות. נפתח את הלב. זה הזמן לבקש כשהאור הגדול והקדוש של נשיא דורנו, משה רבנו שבדור, מאיר בכל אחד ואחת מאיתנו, לקבל על עצמנו החלטה טובה, מעשה טוב נוסף, מצווה, הידור, לזכות מחר חבר, ועוד הנחת תפילין. עוד אישה אחת תדליק נרות שבת בזמן. נתחזק יחד, נפתח שערי שמיים, נבקש על חיילינו, על עם ישראל כולו, גאולה, אמן. הנה יא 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 na ya na na ya na ya da ya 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 da di da ya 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 da ya da ya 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 da ya ya da ya da ya da ya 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 da ya da ya da ya da ya da ya da
תודה רבה. יום ההילולה, הלב על ל"ב, השנה, היום שהנשמה הגדולה והכללית מרוממת כל נשמות ישראל באשר הן. ונשאלת שאלה, הערב עוד ארוך, הניגונים ימשיכו תוך הלילה, ששואלים את עצמנו, מה הסוד? איך הרבי הצליח למרות כל התחזיות, למרות הכל, לרומם את עם ישראל, להפיח בנו תקווה, אמונה, הרועה שלא עזב צאן מרעיתו. יש לי סיפור. כשהייתי ילד קטן ב2.5, ב-1976, ההורים שלי לא יכלו להתאפק, ולקחו אותי לארצות הברית, ניו יורק, ברוקלין, לבית של הרבי. בפורים, בהתוועדות הגדולה עם אלפי החסידים, הרבי מסתכל על אבא לאורך ימים ושנים ועושה לו ככה. אבא הבין שהוא צריך לשתות לחיים, כי זה פורים. אבא שותה כוס, אבל הרבי לא מסתפק, עושה לו עוד פעם ככה, ואבא שותה כוס נוסף. הרבי מסתכל ועושה לו פעם שלישית ככה, אבא שותה כוס נוסף.
ואז מסתכל עליו חברו הטוב, דוד, אומר לו, אתה לא בכיוון. הרבי שואל איפה הילד? איפה הילד? 12 בלילה, חושך, קור, שלג. אני הולך להביא אותו. דופק על הדלת, אמא פותחת. 12 בלילה, באתי לקחת את הילד. לאן? 770, ההתוועדות. הרבי מחפש אותו. וככה הוא רץ, ואני בתוך שמיכה, מגיע ל-770, אני אחותי על הכתפיים של אבא, והרבי מעודד ניגון, ואני בידיים הקטנות משתדל לעודד בקצב שלי, והתעוררתי. היום בערב, 26 שנות שליחות, הגענו לאשדוד לפני 21 שנה, אני והרבנית לאריכות ימים. ביקרנו בגן ילדים פה בעיר, ושאלנו את הילד, מה זה יום כיפור? אמר לנו, זה היום של האופניים. אמרתי, בואי נצא לדרך, וכך התחלנו. לפגוש את כל ילדי העיר, יום יום, כל הגנים, כל הבתי ספר, כל ילדי התיכון, מכירים. מתיאטרון קשר למרכז אור מנחם, למרכז מאורות, והיום כל ילדי ישראל, לאט לאט, כל יום, קבוצות וקבוצות. וחשבתי, למה הרבי העיר אותי באמצע הלילה? הרבי לא רק העיר אותי באמצע הלילה, הוא מאיר כל אחד ואחת מאיתנו, כל יום וכל רגע, והוא אומר לנו, אל תסתכלו על הלילה, אל תסתכלו על החושך, אל תסתכלו ואל תבעלו מהקור, כי העולם יכול להיות הלם, עלום. העולם שלנו מבלבל אותנו כל יום. מה יגיד טראמפ? מה לא יגיד טראמפ? זה לא הכיוון, אומר הרבי. הרבי אומר שעולם, ראשי תיבות, עלו מעלה. עולם, עלו מעלה. הרבי סירב לראות ולהאמין בחושך. הרבי האמין באור ובניצוץ שבכל אחד ואחת מאיתנו. והוא אמר לי, ילד, יום אחד אתה תפגוש עוד ילד. קר לו, בחושך, בלילה, בשלג, אל תיבהל. לך אליו, תרים אותו, תחבר אותו, תאיר בו, כי האור של כולנו הוא אין סוף. רק להיות כבל מעריך של הרבי ושל הקדוש ברוך הוא בעולם. ולכן כשאותו סטודנט בארצות הברית במסצ'וסטס פוגש את הרב קונין השליח של הרבי, שנותן הרצאה ל50 סטודנטים, אבל הוא שובב, הוא טרובל מייקר, הוא לא מפסיק להפריע לו, כי הוא לא מאמין. הרב קונין סוגר את העיניים באמצע ההרצאה, השליח של הרבי, סוגר את העיניים והוא שר את הניגון שתוכלו לשמוע בערוץ געגועים ניגוני חב"ד, פול טאבה, והוא שר יא יא נה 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 יא יא נה יא נה יא ידידי מה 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 יא ידה לה לה ידידי מה יא. הרב קונין פותח את העיניים ורואה את הסטודנט עם דמעות בעיניים, אותו שובב קם ואומר, רבי, חיסלת אותי, חיסלת אותי. מה? אומר, אני חייב לספר לך משהו. כשאני הייתי ילד,
ההורים שלי לא שמרו כלום, לא שבת, לא כשרות. אבל היה לי סבא ששמר קצת כשרות וקצת שבת, וקרא לי ואמר לי, נכדי היקר, שב על הברכיים. ומתחיל לשיר שיר. ואני שומע את השיר, סבא מחבק אותי, אני הולך לבית הספר. בערב אני חוזר הביתה, אמא אומרת, בני, סבא נפטר. היה לו התקף לב באמצע היום. ואני מטלטל את עצמי לנסות לזכור מאיפה השיר הזה ששמעתי הבוקר. איך אני מוציא אותו? 20 שנה אני מחפש את הניגון הזה. ועכשיו אני שומע אותך, רבי קוני, שר את הניגון שסבא שר לי לפני פטירתו. השיר שמעורר אותי מחדש לחיים. הניגון של הרבי שמזכיר לנו בכל רגע נתון שאנחנו לב ישראל ער. אותו ניגון, תודה לך, ובזכות זה החזיר אותו לחיים ובנה משפחה יהודית לתפארת בזכות ניגון אחד. הרבי מבקש מאיתנו הערב, מכל אחד מאיתנו, להשמיע את הצליל שלו, להצטרף להרכב. כולנו נגנים, כל אחד עם כלי אחר. זה יבחר בחליל, זה יבחר בסקסופון, זה בגיטרה, אבל כולנו בהרכב. כולנו נביא את הצליל האישי שאלוקים נתן לנו, כי כמוך לא היה וכמוך לא יהיה. כולנו באנו לעולם לשליחות מיוחדת, להאיר, לא להאמין, לא לחושך, לא לקור ולא לשלג. ובזכות זה נמשיך בשמחה ובאושר, ונזכור שאנחנו מעל כל אתגר, כל התמודדות. כי כשהנשיא ניקסון בארצות הברית התקשר לרבי ביום הולדתו לאחל לו מזל טוב, הרבי לא ענה לטלפון. והרבי כתב לו מכתב שיום הולדת הוא יום של התבודדות וחשבון נפש, ולכן הוא לא פנוי לשיחות. אמר הנשיא ניקסון, לא היה אדם בעולם שלא ענה לי לטלפון. אבל הרבי יכול שלא לענות לי, כי הוא איש אמת. והאמת שלו היא גם אמת בשבילי, והיא אמת בשבילך, והיא אמת בשבילך. הרבי הלך עם האמת, חינך אותנו באמת, נתן לנו את האור, החדיר בנו את האמונה והביטחון, ואומר לנו גם הערב, המשיכו את השליחות הקדושה, להאיר את העולם, להביא את הגאולה, אמן ואמן. ערב טוב, כמו שראיתם קודם, דיברתי בשפתיים פשוט, הרב אמר לי לקצר, נתת לי לקצר במינימום זמן, קוראים לי פורוך וילנם מנחל שר חב"ד, בבקשה תפעיל. ציינה ירושלמית עוטפת את שכונת שערי חסד, השכונה אשר בה אפשר לעבור מדלת אל דלת ולהצביע. כאן מתגורר צדיק פלוני, וכאן התגוררה חסידה אלמונית. בבית משפחת חשין העמולה תמידית, בו בחנה אמא ל10 ילדים, בלבוסטה, עמלה וטורחת. מרחבי השכונה באות אליה אנשים לקבל עצה ותושייה בכל נושא ועניין. והזיידה, הסבא, רבי בנימין זאב חשין, רב ולבל, גבוה במיוחד, פניו קורנות הוד. מחזיר בתשובה נודע היה, כיתת רגליו ברחבי הארץ למסירת שיעורים ולקירוב לבבות. מקובל, ההוגה בתורת הנסתר, מראשי ישיבת המקובלים שער השמיים ומחשובי רבני ברסלב. ביתם החמישית, רחל, נישאת עם חסיד חב"ד, הרב מנחם בן ציון ויללם, היה ראש וראשון לכל ענייני הרבה, ואהוב אצל כל רבני ירושלים, מראשי ישיבת תורת אמת. בהוראת הרבה הם עוברים וקובעים את משכנם בשכונה החדשה, שיכון חב"ד ירושלים. לאחר לידתו של אליהו הבכור, נולד בנם השני,
ברוך בורחקה, ילד מתוק וחייכן במיוחד. אני נולדתי ילד רגיל, שמעתי רגיל כמו כולם. כשהייתי ילד קטן, בן 2.5, אבא שלי נסע לרבי, ואמא שלי נסעה להורים שלה, הרב חשין, והיינו שם בירושלים בשערי חסד. הייתי ילד שובב, פורק יום אחד, לקראת 3, רצתי מהחצר של סבא שלי לכביש, הגיע אוטו ופגע בי. קיבלתי מכה, אמא שלי לקחה אותי לבית רפואה, שמו בדיקות, בדקו לי, הכל בסדר, חזרה לבית, וכעבור, זאת אומרת, שבוע ימים אני הפסקתי לדבר. קראו לי פורק, אני לא שומע, אין קול ואין עונה, לא שומע. אמא שלי לקחה אותו פעם לבית רפואה, בדקו ושמו לב שהמכה פגעה בשמיעה. הפסקתי לשמוע. שמו לי מכשיר שמיעה. עם המכשיר שמיעה היה קשה לי לשמוע. באופן אוטומטי, שכבר לא שמעתי, כבר לא דיברתי. השמיעה והדיבור זה ביחד. אם לא שומעים, את כבר נשכח הדיבור מאליו. אמא שלי לקחה אותי לנהל תקשורת. התחילה ללמד אותי איך להגיד א', ב', אפילו לא שמעתי עוד ב'. איך אומרים ב'? צריכה לעבוד על זה. היא אומרת לי, תעשה ב', את שמעתי ב', איך אומרים למד. היא התחילה להגיד לי, תגידי לה, כמו למד, את שמעתי לה, את שמעתי למד. אותיות, מילים, משפטים. זה היה בתל 3, בתל 5. המורה אומרת לי, הלכנו בבית, דיברנו שפת אם יידיש. התלמוד תורה, בספר בירושלים למדו ביידיש. כל המשפחה, כל הילדים ידברו ביידיש. המורה, את נהנית תקשורת, אומרת לאמא שלי, למה כל פעם שאת מגיעה אליי, את אומרת לי, איך אומרים ביידיש? נראה לה, בוא נתחיל ללמד אותו בעברית, שכל המשפחה יתחילו לדבר בעברית. אבא שלי אמר, הוא שאל את הרבה. כשהייתי בן 5, ויש לי פה את המכתב שהרבי ענה תשובה, והרבי אומר, הרבי כותב לאבא שלי, שהוא כותב שלום וברכה, אחרי תשעת שלום, והרבי כותב ללכון, קיבלתם מכתבך, במוצאי שבת, בסיוון, אשר מסרתי לתלמד הרבי ככה, הרבי עונה ככה, אז תיאר על הציון את כל ענה להלן. הרבי התפלל בהרכב של הרבי הקודם, והרבי כותב לכותבו אותות בנוי ברוך שיחיה, בגיל שלו ובמצבו עתה, אין כדאי להחליט עליו, על איזה שינוי לשון ושפה, ולכן ימשיכו לדבר איתו, לכן ללמד איתו, אותו שפה שדיבר עד עכשיו. ואני אומר פה במקום הזה לגבי, תודה. שלא נותרת לי לשנות את השפה. אני מדבר יידיש, מדבר עברית, אני speak English, not bad. והתעודה שאני אומר לרבה, שבאתי לרבה, זה בהמשך. אחר כך שהגעתי לכיתה, כל התלמידים יושבים, מקשיבים את המורה, גם אני מקשיב, כולם יושבים בשקט. מתי זה היה קשה לי? היה לי קשה ההפסקות, כל הילדים משחקים, אני לא שומע, והייתי חוזר הביתה, ובוכה לאבא שלי, ואומר, אבא, למה אני שומע מכל החברים שלי? למה אני שומע מכל האחים? כולם שומעים ואני לא שומע. וואי, חביבי, אני הייתי חוזר ובוכה. אבא שלי לא ידע מה לעשות. הוא לקח אותי לבית חינוך לעברים. הוא אומר לעיוור, תשמע, הבן שלי לא שומע טוב. איך אני מסביר לו שילך עם המכשיר שמיעה? הוא כל פעם הוא מוריד, הוא מתפייש, הוא לא רוצה, הוא לא שומע, כן שומע. איך אני מסביר? העיוור אומר לו ככה. תגיד לבן שלך שהיה לי חבר, שהוא לא רע, הוא התפייש ללכת למקן. הוא אמר לי, תשמע, אם לא תלך את ה... תגיד שהוא לא רוצה ללכת למקן, הוא לא ראה שיש בור נפל באמת. הוא אומר, תגיד לבן שלך, מה אתה רוצה? שהוא יעבור כביש ואוטו יעבור ולא ישמע, זה פיקוח נפש, הוא חייב. ככה זה עבר, אבל מה שאבא שלי היה חכם, שהוא לקח מורה פרטי,
ולמדתי טוב, וכל פעם הייתי מגיע לכיתה 50%, אני ידעתי מה ללמוד כאן. כשהגעתי לישיבה, פה הבנתי את מה שחז"ל אומרים, או חברותא או מתותא, או שיש חבר, או שאם אין חבר מתים. אמרתי, מי יישב וילמד איתי? אני הרי לא שומע, אני שומע חלש. אבל אני הייתי ממש, זה היה קשה. אבל אבא שלי היה חכם, הלך לחבר שלי, חבר מאוד טוב שלי, ואמר לו, תשמע, הבן שלי לא שומע, ואני רוצה שתלמד איתו, ולא ידעתי שהוא שילם לו כסף על זה. רק אחרי החתונה, אחרי הרבה שנים נודע לי שאבא שלי שילם כסף. היה לי חבר, למדתי את הסבלנות. יש קטע אחד שאני, כל 3 שנים אני קונה מכשיר חדש. אז קניתי, בזמנו בישיבה קניתי מכשיר, שיש שם מיקרופון, שמחברים את זה למכשיר, ומביאים את זה לחבר, והחבר מחזיק את זה. הוא אומר, אבל שומע, ישר למכשיר. האחראי של הישיבה בא אליי, הוא אומר לי, תגיד לי, אפשר לדבר איתך דקה? אפשר ללמוד פלי המיקרופון? אמרתי לו, למה, מה קרה? הוא אומר, המיקרופון, אתה רואה, כל הישיבה, כולם מסתכלים עליך, אין לימוד תורה, נהיה שקט. אמרתי, אוקיי, בסדר, אני מוותר, אמרתי לי פה, שאלה. עשיתי כל מה שאני יכול שאני אשמע, תעמדה לו, זרקתי, לפחות תביא לי את השמיעה. בשנת 1980, אבא שלי מודיע לי, הייתי בן 15.5, בתש"ן. אבא שלי מודיע לי, נוסעים לרבה. אני התרגשתי מאוד, היה לי כזה אמונה שאני נוסע לרבה. ואני אבקש ואני אתפלל מהרבה, הרבה היה בשבילי, ויאמינו בשם ומשה עבדו, הרבה היה בשבילי, צדיק כוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. אני מבקש מהרבה בחר, והרבה יברך ואני אשמע. ואני ראיתי את הרבי פעם ראשונה, הנה התרגשתי, ירד בתמרות. תראה, אני רואה את הרבי יוצא מהאוטו, ועולה בכזה מהירות. אמרתי שהחיינו, היה לי צמרמורת. בשבת, בהתוועדות, בשבת, אבא שלי תפס מקום בשורה השנייה, הרבי יושב פה יש מלא ספסלים, מצד ימין ומצד שמאל. בשורה השנייה, אבא שלי תפס מקום, בשעה 6 בבוקר, ישב שם עד אחרי התפילה. ואחרי התפילה הגביים, אחרי מודיע שההתוועדות של הרבי יהיה ב1:30 בערך. ואני הגעתי בשעה 1, עכשיו דיית אבא שלי, שנשמע את הרבי יותר קרוב. פעם מישהו ואומר לאבא שלי, תשמע, אתה בן אדם חשוב, אתה ראש ישיבה, בביציר, בסדר, אבל הבן שלך, למה שישב לידך? שיהיה לי למעלה על הפירמידות, למה שישב פה לידך? אבא שלי אמר, תשמע, הוא לא שומע, פעם ראשונה, התחשב בי. הוא לא רוצה לשמוע, הוא ישב וריסק אותי כמו הכבליה. אמרתי, אבא, אני לא יכול עליו. עליתי למעלה על הפירמידות. עליתי על הפירמידות, והרבי ירד ב1:30. והרבי אמר שיחה. אחרי השיחה, בפרק של הרבי, שרו ויענכם לו וטה, ולא יברכות, ואיז אויביהם. זה שיר ששרו את הפרק של הרבי. והרבי אמר לחיים לכל אחד, לחיים. והרבי אמר לחיים. פתאום הרבי רואה את אבא שלי, הרבי רואה את אבא שלי, והרבי אומר לאבא שלי, איפה הפן שלך? אז אבא שלי אומר לרבי, אבא שלי אומר לרבי ככה, הוא מראה לו, על הפירמידות. אז הרבי עשה את תנועה כזאת שהרבי לא היה מרוצה. והתוועדות אחרי זה. וישבתי ליד אבא שלי, שמעתי את הרבי כמה שלה יכולנו. בסוכות, אני מקצר את הסיפור כי יש לחץ, אז אני בהמשך, שאני אספר, תהיה התוועדות אחר כך, אני אספר עוד. אבל בסוכות, אבא שלי מודיע לאמא שלי שהוא רוצה שתבוא לרבי. שתבוא לרבי, לבקש מהרבי ברכה, שעוד ליד יחידות, אחרי שמחת תורה. אמא שלי הגיעה לרבי. וביחידות, יום לפני היחידות, אני אומר לאבא שלי, אבא, אני מבקש ממך דבר אחד. אתה ואמא נכנסים לרבי, לחדר יחידות. מה תהיה יחידות? חדר שמדברים באופן אישי ב4 עיניים עם הרבי. אבל אני רוצה לדבר ברבי לבד. אתם לבד, אחרי שאתם תצאו אני אכנס. אני רוצה לדבר עם הרבי. יש לי פה קשה שאני חייב להתפלל, לבקש מהרבי פרחן.
אוקיי, המזכיר הסכים, אמר בסדר, מקובל. אבא שלי אמא שלי נכנסת אצל הרבי. אמא שלי נכנסת אצל הרבי, שתקוע. הרבי אומר לה, ובוא תפינתה. למה את פוחה? זה לא חפרה לך היום, תהיה, תשנה של שמחה, תכם להיות בשמחה. אז אמא שלי אומרת לרבי, דמו בחיקום מלרציסון השתרבנת, בשביל זה באתי, בגלל זה באתי שלא יצטרך לזכות. והיא אומרת לרבי, פורח שלי, הוריד את המכשיר, אני הורדתי את המכשיר בחדר, לפני שנכנסים לחדר של הרבי, הורדתי את המכשיר, ואמרתי להם שאם אתם מבקשים מהרבי ברכה, הלוואי והרבי יברך, ואני כבר אשמע לפני שנכנס לרבי. הוריד את המכשיר ורוצה ברכה של ישמע טוב. אז הרבי אומר לה ככה. זה, אני אומר ישר בעברית, לא ביידיש, כי לכל הזמן. זה שהוא הוריד את המכשיר, כי הוא מתבייש. אני מבין. אבל הוא רק ירוויח מזה. פורח שלה, שתיים פורח, ככה רבי אומר. מה ממשיך עדיין כן את המכשיר? צריך להמשיך ללכת עם המכשיר. והוא יהיה בשמחה. זה הרבי אומר, וזה לא יפריע לשידוכים. אני הייתי בן 5.5, אני שלי עוד פרעים לרבי על השידוכים. זה הרבי אז אמר, בן 5.5, זה לא יפריע לשידוכים. זה... אם שלומד לרבי, פורח שלי רוצה להישאר כאן אצל הרבי, עד שהוא ישמע טוב. הוא לטימטו כזה. אז הרבי אומר, כאן בארצות הברית, אין לו מה לעשות כאן. זה לא השפה שלו, זה לא החברים שלו. הוא צריך לחזור ביחד עם מנחם, עם אבא שלי, לארץ הקודש. הוא יצליח שמה. ואז הרבי שואל את אמא שלי, היית פה אצל הרופאים? אמא שלי אומרת, כן. ומה הרופאים אמרו? אם שלומד לרבי שהרופאים, נספר על הרבי מה שעברו, הרבי אומר, הרופאים פה בארצות הברית מתבלבלים. ומנחם, שתיסעו לארץ הקודש, תשאלו את הפרופסור ותגידו לו בשמי, שיש תיבת שמחברים את הפנימי והחיצוני. ואבא שלי הגיע לפרופסור, שאל אותו ואומר, עושים כאלה ניתוחים, אבל הוא רוצה את הניתוחים האלה רק לאנשים שלא שומעים בכלל, שאם זה לא יצליח, הוא לא יוצאת. אבל אצלי יש כמה אחוזי שמיעה, הוא לא רוצה שאני אהיה שפן ניסיון, לחכות עוד קצת זמן. ואחר כך הרבי אומר שיגיע הזמן, ב-1980 הרבי אמר שיגיע הזמן שהטכנולוגיה יתקדם, ולא יראו שלא שומע טוב. אני כל הזמן אומר, 1980, לפני 44 שנה. מה הטכנולוגיה הזה? עכשיו נודע לי לפני שנה, כמה שנים נודע לי, מה זה הטכנולוגיה? יש לכל אחד פלאפון. הפלאפון הזה יש לו בלוטות'. היום כל בן אדם שלי לא מדברים לשני רגע, הוא מדבר, כולם מדברים, לא רואים שהוא שומע, אף אחד לא שומע היום, אני כבר משתלט יחד עם כולם. עכשיו אני אספר בהמשך, יש התוועדות, אפשר להוסיף אותה, אז לא שתי דקות? אוקיי, עוד דקה. אני אספר בהתוועדות, מי שרוצה לשמוע בהמשך אני אספר, אבל מה אני רוצה להגיד, שברוך השם, לפני שנה עשיתי ניתוח שתן, אתם רואים, זה מה שהרבי ראה את זה לפני 44 שנים. הרבי אמר שיחברו את הפנימי והחיצוני, שזה ממש מהפך. התחלתי לשמוע, ואני מודה לרבי על כל הברכות. וואו, אוי דעו לשם כי טוב כי לא ילום חסטוי. ואני מייחל לכל אחד ואחד, שהקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות לבכם לטבע ולפרוחו, ביטוב הנגב והנגלת. אם זה בריאות, נחת, פרנסה, וגם שידוכים טובים לבנות ולבנים, כמו שהרבי ייחל, זה לא יפריע לשידוכים, שכל אחד יקבל מה שהוא צריך, לחיים לחיים. תודה רבה לרב ברוך ויללן על העדות המצמררת והמרוממת הזו. אין ספק שהדברים האלו ממחישים לנו בצורה הברורה ביותר שהרועה לא עזב את צאן מרעיתו. והברכות של הרבי ממשיכות לפעול ולחולל ניסים בכל רגע ורגע. התבקשתי על ידי הרב והרבנית להודיע לכם שביציאה
הרב והרבנית רוצים להעניק שי מכל הלב לכל משפחה שהגיעה להילולה הקדושה הזאת. אז ביציאה מחכה לכם תמונה של הרבי שתוכלו לקבל. לא לשכוח לקחת. וחשוב לציין שכל מי שרוצה לקיים את הוראת הרבי ולתרום לחיזוק מוסדותיו ביום ההילולה יכול לעשות זאת דרך אתר האינטרנט של מרכז מאור מנחם. חברים, מצווה גדולה. אנחנו עושים דילוג על קטע קטן שהיה צריך להיות פה, אז אני אעבור לתודות, אבל אחריי יש את המופע של הערב, אז בטח שהתודות האלה לא אומרות לכם שסיימנו, אבל כן חשוב להודות. אז רגע לפני שאני יורד מהבמה, הלב מחייב לעצור ולהגיד תודה עמוקה מעומק הלב לכל אלה שעמלו, טרחו והפכו, והופכים יותר נכון, כי אנחנו עדיין בערב, והופכים את הערב הזה, המפואר הזה, במלון ליאונרדו, לערב מציאותי. ראשית, תודה רבה לכם הקהל הרחב שהגעתם לכאן. מגיע. תודה רבה לראש עיריית אשדוד, דוקטור יחיאל לסרי, ולחברה העירונית. לצוות מלון ליאונרדו אשדוד, לאושרי ויצמן על המסכים והתאורה המדהימה. לנשות הנבחרת שלנו, רון מגדי, מעיין דרי, מושקי אדרי, אושרית ג'רסי ואתי פסטג. ואיך אפשר בלי חברי הקהילה המסורים, יותם דהן, שמואל ממאפיית לויט, דוד ארפי ויוסי ברששת. ותודה מיוחדת לרב ולרבנית עמר ולבני המשפחתם, שהקדוש ברוך הוא ישלם שכרכם וישפיע עליכם ברכה והצלחה בכל מעשה ידיכם. אז אורחים יקרים וידידים, אחרי שהזנו וניזונו את הנפש בדברי תורה, סיפורי נס והשראה חסידית, הגיע הזמן לעבור למופע של הערב, שיקח את כל הרגשות והתבונות האלו ויתרגם אותם לצלילים, לשמחה ולחוויה חושית מרוממת. אני גאה להציג בפניכם את המופע קרוב אליך עם עקיבא. 1, 2. חברים, להוריד את הפודיום. ריבונו של עולם, שתן את הכוח להבין את לכל אדם, לראות מעלת חברה ולא חסרונה, תן לי עיניים לראות בטוב ובחסד, שתתה בעולם, שידעו לכך, זרוק את עצמי ואת חברה, שאהיה בענווה, תמיד שפל בעיניי, שאהיה אוהב כל חיי. של עולם
ניסיון בלי להתבייש. לזכור שתמיד אפשר לחזור, לתקן את הכל, להתחדש. כשאדום לכף זכות את עצמי ואת חברה, שאהיה בענווה תמיד שפט בעיניי, שאהיה אוהב וחולם כל חיי. ערב טוב, מה שלומכם? איזה זכות להיפגש, איזה זכות להיות ביום מיוחד כזה. הילולה, אתם מכירים את המושג הילולה? מה זה הילולה בארמית? אתם יודעים מה זה? חתונה, נכון? מה זה חתונה? מה הקשר חתונה לעכשיו? מה זה חתונה? אתם יודעים? טוב, אני לא אתחיל לדבר איתכם, אבל כל העניינים, מה כתוב על זה, מה זה הילולה. אבל זה יום שהרבי מאוד שמח בו, נגיד את זה ככה. אדם שהוא שמח ביום הזה, מדליק נר, איזה פרק תהילים, איזה קבלה טובה. רגע של לעצור רגע ולהתמקד באור של הצדיק, כמו שנוסעים בל"ג בעומר לרבי שמעון. אז עכשיו אנחנו עשינו פה אחלה של הילולה. אבל מה, אמרנו הילולה זה חתונה? אז בחתונה יש רגעים כאלה מרוממי נפש, כאלה שקטים, עדינים, רגע של חופה, ויש רגעים של שמחה. זה היופי במוזיקה, יש לה עליות, יש לה ירידות, יש לה מקומות שהם יותר שקטים ועדינים, ויש מקומות שהם יותר סוחפים. וזה עולם הניגון, שזכיתי לקבל הרבה מניגוני חב"ד, הרבה מהאור של ניגוני חב"ד. אז בהמשך גם נזכה גם להביא מהאור של הניגונים האלה. בארץ תהיה
אתמול שרנו את זה בראש חודש. הללו את השם כל גוי, שבחו איי איי כל האומים. הללו את השם כל גוי, שבחו איי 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 כל האומים. כי גאווה עלינו, עלינו חסדו ואמת השם לעולם. הללויה. אהוי אוי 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 הללו את השם כל גוי, שבחו כל האומים. הללו את השם כל גוי, שבחו כל האומים. כי גאווה עלינו, עלינו חסדו ואמת השם לעולם. הללויה. תרים אותנו. הללויה.
השם כל גוי שבחו כל האום הללו את השם כל גוי שבחו כל האומים כי גבה עלינו חסדו ואין השם לעולם הללויה צמה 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 לך נפשי כמה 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 לך בשרי צמה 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 לך נפשי כמה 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 לך בשרי עוד פעם צמה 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 לך נפשי כמה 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 לך בשרי צמה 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 לך נפשי כמה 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 לך בשרי צמה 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 לך נפשי כמה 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 לך בשרי צמה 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 לך נפשי כמה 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 לך בשרי בוא נעשה משהו ברכה, נביא את הברכה, נביא את השפע ואני מוציא לכם ברכה, אתם איתה ואני מוציא לכם ברכה, אתם איתה אתם איתה אתם איתה אתם איתה עד שיבנו שפתותיכם מרום עד שיבנו שפתותיכם מרום ובאתי לכם ברכה שלום עליכם ובאתי לכם ברכה Avenida
שפתותיך מי לא אומר די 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 עד שיבנו שפתותיך מי לא אומר די עד שיבנו שפתותיך מי לא אומר די עד שיבנו שפתותיך מי לא אומר די רק אתם שרים ברק אותי לכם ברכה כאן אחורה את בלידה די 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 תהי לכם ברכה את בלי די שפע על כולכם אמן כל מי שצריך ישועה כל מי שצריך רפואה פרנסה טובה סיבוב הגון שפתותיך מי לא אומר די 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 עד שיבנו שפתותיך מי לא אומר די די עד שיבנו שפתותיך מי לא חברים יקרים, אני רוצה לספר לכם, קודם כל יישר כוח על השמחה, על הזרימה, איזה כיף, אשריכם, אשריכם ישראל. אני רוצה לספר לכם סקופ, שאתם אולי סיפרו את זה בתחילת הערב, אבל בתחילת דרכי המוזיקלית, לא יודע איך פגשתי מתישהו את הרב, והוא אמר לי, תשמע, אתה תהיה משהו, אבל תבוא אליי להתוועד. והוא הביא אותי להתוועד מדי פעם, כמה פעמים, מפה, משם, התוועדויות כאלה, בעוד שהבית חב"ד היה מתחת לבית הכנסת שם, וכמה גדל המקום, וכמה מפעלי חסד עצומים אתם זוכים לעשות. אני באמת רוצה להודות מכאן, בשם כל החברים, כל הקהילה הקדושה, בשם כל אשדוד, בשם כל עם ישראל, לרב ולרבנית, מנחם וחני, השליחים הנאמנים של הרבה, תמשיכו לעשות נחת רוח לשם, נחת רוח לרבה, ולהיות באמת להביא אור של אהבה, שמחה לעם ישראל, בפשטות של זה. אני אשמח, ברשותך, אם הרב תוכל לעלות לשיר איתי ניגון, קלי, אתה. קלי, אתה ועודך אתה
ביחד. אוי כן לי בן פורת יוסף, זה ישמור אותך מתוקים. יואו, חזק, חזק. אוי אוי. יישר כוח, עקיבא, יישר כוח.